אשתך מתייבשת. שנת 2003 הייתה השנה האחרונה בה הגעת הביתה ב5. מאז נולדו הילדים ובינתיים אשתך מתייבשת. בזמן שאתה במשרד, אשתך שוויתרה על הקריירה שלה לטובת משפחה, הוציאה את הילד מהגן, עשתה כביסה והוציאה לילדה גוש פלסטלינה מהאף. מתייבשת בבית. בזמן שאתה מתקדם בעבודה, אשתך מחכה לטכנאי של המזגן. מוציאה לילד קינים, מכינה עבודת שורשים, פותחת את הסתימה בשירותים ותולה את המדף שאתה כבר לפני חודש הבטחת שתתלה. די. ביקשתי די. כשאתה מושך את הזמן במשרד כדי לא להגיע הביתה ולקלח את הילדים, ואז מתקשר אליי בשעה 9 בערב ואומר, ממי, אבל שלא ילכו לישון. אני רוצה לראות אותם לפני שאני חוזר. אשתך מתייבשת. וגם אם יום אחד תגיע הביתה יותר מוקדם, זה לא יעזור. וזה לא רק אשתך, זה גם אשתו של עמי מהרכש, אשתו של יואל ממשאבי אנוש, ואשתו של שמעון מהנהלת חשבונות. אבל האמת, אנחנו לא מתלוננות. התרגלנו, ואנחנו דווקא די בסדר. רק ממי, עשה טובה, תרים צלצול לפני שאתה יוצא.